מה אמרת? בדיוק כמו ששמעת. בת של החברה שלך מנסה להפליל אותך ברצח של אדמונד גודמן. איזה שטויות. למה שהיא תחשוב שאני קשור לרצח הזה בכלל? היא ורונן גילו שאתה והרב מזייפים מטבעות ומוכרים אותם ביחד. מה? מה, תיחש כדי לך להקשיב לי? אתה יודע מה הם עצו? כן. ואם אתה רוצה לדעת, אז יש לי כמה תנאים. אז אתה רוצה להגיד לי שהבן אדם שפגש את הזוג ויצר הוא בעצם מתחזה? בדיוק. דנה ביקשה ממני לשלוח אותו כדי להפיל אותך. סופה הילדה הזאת. כשהיא פרצה לבית ספר, היא צריכה להבין עם מי יש לי עסק. היא חושבת שאתה צריך לשבת בכלא. זה מה שהיא אומרת? היא לא רק אומרת, היא גם עושה. לדעת. לא תגיד שלא עזרתי לך. כן, תודה על העזרה. אתה משוחרר. עוד לא דיברנו על התנאים. סע, לפני שאני אתחרץ. דנה, זה שוב אני, את לא עונה, מה קורה? אני מחכה לך. תחזרי אליי בבקשה, אני מחכה שתגיד לי שדיברת עם אמא שלך. רונן איינשטיין, תעצור על רצח אדמונד גודמן. לא, תקשיב, יש לכם טעות. טעות, אוקיי? יש לי את כל ההוכחות שזה לא אני. כן, זה גם לא אתה שמת את הפקודה לחסל את העדה מזירת הרצח, נכון? ממש לא, ממש לא, בחיים לא. תקשיב, דנה עזרה לי להשיג את כל ההוכחות שיש לי. קחו אותו לנהדת. תפתח, זה לא אני. זה לא אני!